יוצא מן הכלל, ממש כדורסל מעולם אחר. איך אתה מסכם את המחצית הראשונה? תראי, זה פאוור פורוורד, זה 6-7. הוא לא יכול לשמר את הסנטר שהוא 7-1, 250 פאונד, הוא גדולה, הוא חזקה. בפורום? תתפלא. תראי, בוסטון משחק כדורסל גדולה. מנצחים את ה-76 7 פעמים מן הרואו. כשקופי, חביב ושמר בפרונטליין, זה מצ'אפ חזקה מאוד בבייסליין. ברקטום? בפורום? תתפלא. תראי, ברבע הראשונה אנחנו לראות הרבה מאוד הסל בדיפנס. זה בסט אוף 7, לא מזלזלים בגרבג' טיים כי אפשר לקבל סל קלה. זה פרסינג חזקה. בפורום? זו שאלה טובה. את צודקת. בדיפנס? תתפלא. תראי, הסיסטם של ה-RL פשטה את הרגליים. ירדה מכל הפרקים. בפורום? בפריזר? בסיקסטר? בדיפנס? גם וגם וגם וגם. אין מדברת. כל לייאפ זה דאבל טים, טריפל טים, ולפעמים גם פורקל טים. פורסם טים? תתפלא. בפורום? תראי, כל שחקן מקבלת 2 מיליון, $7,000 וזהו, עונה רגיל, לא מדברת פלייאוף. טוב, מסמנים לי עכשיו שהמחצית השנייה עומדת להתחיל והשחקנים חוזרות למגרש. חוזרים? אני רואה העברית שלך לא מי יודע כמה. לא פרצוף שלך. טוב, עכשיו אנחנו עוברים לפרשן שלנו עם צ'אק קידסון.